טוב חברים, בצלאל אתה מוזמן לשבת. אנחנו פותחים את ישיבת מליאה מן המניין 4/2026, בבקשה. ערב טוב לכולם. פותחים את ישיבת מליאה מן המניין 4/2026. על סדר היום הצהרת אמונים של חברת מועצת עיר, גברת סבטלנה חנזנקו, הנכנסת במקום חבר מועצת העיר מר אלכסנדר קומרקי, אשר התפטר מחברותו במועצת עיר, וזאת מכוח סעיף 24א לפקודת העיריות. סבטלנה? איפה המיקרופון? אני מתחייבת לשמור על אמונים במדינת ישראל, ולמלא באמוני את שליחותי במועצה. נושא הבא, הצהרת אמונים של חבר מועצת העיר מר מוחמד חיר, הנכנס במקום חבר מועצת העיר אשרף נעים, אשר התפטר מחברותו במועצת העיר, וזאת מכוח סעיף 24א לפקודת העיריות. בבקשה, נראה. אני מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי במועצה. חברי מוחמד חיר, אלף מברוק. אתה היום חבר מועצת העיר בעיריית מעלות תרשיחא. אתה מייצג במקומי את תרשיחא. אני התחלתי את דרכי בשנת 2024 בשביל לקדם המון פרויקטים בתרשיחא. היה מלחמה, היה הרבה דברים שעיכבו אותנו, ברוך השם. עשינו המון למען העיר בכלל ולמען תרשיחא. קידמנו את שיפוץ מסריח המסגד, שיפצנו מגרש הכדורגל בתרשיחא מול המועצה, עשינו 2 פארקים בתרשיחא, הפעלנו את המתנ"ס בצורה מקצועית והמון דברים היה בתרשיחא. אני מכבד שתבוא לכאן, תשב במקום שלך, ואלף מברוק לך, ואלף מברוק גם בהזדמנות הזאת. חברי מוחמד מחמוד, הסגן הבא, אני רוצה להגיד לך שאנחנו תומכים תמיכה מלאה בך בכל מה שאתה רוצה לקדם למען תרשיחא, ואנחנו לצדך. אפילו שאני לא סגן ראש העיר, אני ממשיך מבחוץ לעבוד לטובת תרשיחא ולטובת מעלות תרשיחא, ואנחנו נמשיך לקדם את החיים המשותפים בעיר. אני רק רוצה להודות לאשרף ולברך את מוחמד. תודה אשרף, אנחנו נמשיך בעשייה למען העיר כולה, בתרשיחא בפרט, ומאחלים לך הצלחה בכל מה שתעשה. טוב, נושא... אפשר להיות חבר עירייה, לא? כבוד ראש העיר מוטי בן דוד, חברי ההנהלת העיר והמועצה, אורחים נכבדים, תושבי מעלות תרשיחא היקרים. היום אני נכנס לתפקיד מתוך תחושת אחריות גדולה, מחויבות אמיתית והבנה ברורה שהעשייה הציבורית היא שליחות לפני הכל. אני מוחמד חיר, תמיד פעלתי למען תרשיחא, תרמתי, ליוויתי, סייעתי והייתי חלק מהמאבק היומיומי למען קידום היישוב שלנו. תרשיחא עבורי היא לא רק מקום מגורים, היא זהות, שייכות וגאווה. אני מאמין בחיים משותפים בעיר שלנו, מאמין בשותפות אמיתית, בכבוד הדדי ובהגנה ובהנהגה שיודעת לעבוד יחד למען כל התושבים. זה ה-DNA שלנו, וזה גם הקו שהוביל חברי אשרף נעים. אשרף, אני רוצה להגיד לך תודה. תודה רבה על כל מה שעשית.
נכנסת לתפקיד בתקופה מורכבת מאוד, בתקופת מלחמה ואתגרים חסרי תקדים, ובכל זאת הצלחת להביא עשייה אמיתית, תוכניות, תקציבים והישגים משמעותיים לתרשיחא עם ראש העיר מוטי בן דוד. בשנתיים בלבד עשית מה שאחרים לא הצליחו לעשות במשך שנים. אני בטוח שזו רק תחילת הדרך עבורך, ואני מאחל לך המשך דרך ציבורית פוליטית גדולה. מי שמכיר אותך יודע טוב, עוד נכנו לך תפקידים משמעותיים בעתיד. אני נכנס היום מתוך רצון להמשיך את הדרך, לחזק את ההישגים ולקדם את האתגרים הבאים. הנושא המרכזי שהוביל הוא תחום הספורט והנוער בתרשיחא והתרבות. נמשיך לקדם את שיפוץ אצטדיון כדורגל בתרשיחא, פרויקט משמעותי עם תקציב של 7 מיליון שקלים שכבר אושר ונמצא בשלבי מכרז מתקדמים. לפעול גם לשיפוץ מגרש פארק המשפחה בשכונת אבו אל-עלא אל-מערי, פרויקט חשוב נוסף שכבר מתוקצב ונמצא בשלבים מתקדמים. המטרה שלי ברורה, להשקיע בנוער במסגרת בספורט ובהזדמנות אמיתית לדור הצעיר. נושא נוסף וחשוב מאוד הוא קידום הפקדת תוכנית שכונת הכרמים בתרשיחא. וכאן אני פונה אליך מוטי. ראש העיר מוטי, התכנון הוכן. העבודה שנעשתה בצורה מקצועית ומעמיקה יחד עם המהנדסים בהובלת אשרף, והתוכנית נמצאת על שולחנך. אנחנו מצפים ורוצים לראות התקדמות מהירה. שכונות הכרמים היא צורך אמיתי עבור תרשיחא ואסור לעכב אותה. ועכשיו ברשותכם עבור לשפה הערבית. أهلنا الأعزاء في ترشيحة، أقف أمامكم اليوم وأنا أحمل أمانة ومسؤولية أكبر. بتسلم عضوية بلدية معلوط ترشيحة عن قائمة البيت الترشحاني. أولاً بتوجه بالشكر لزميلي وأخي أشرف العيم على كل ما قدمه لترشيحة. أشرف استلم المسؤولية في أصعب مرحلة في فترة حرب وظروف معقدة، لكنه عمل بإخلاص بعين وبإصرار. خلال عامين فقط أنجز مشاريع ومخططات وميزانيات لم ينجزها الكثير خلال سنوات طويلة. هذا العهد قطعناه لأهلنا منذ اليوم الأول، إنه يخدم ترشيحة بصدق وبالعمل وبالنتائج. واليوم بعد ما استلمت من الأمانة يا أشرف، بوعدك وبوعد أهلنا جميعا بإني سأكون خادما مخلصا لهذا البلد اللي كنا بنحبه. لكننا لا نعمل بالعاطفية وحدها، نحن نعمل بالحكمة، بالتخطيط، بالحنكة السياسية اللي بتضمن الإنجاز الحقيقي. سأعمل على تطوير الرياضة في ترشيحة بشكل جدي، وسنكمل ما بدأه الزميل أشرف العيم في مقدمة ذلك استاد كرة قدم في ترشيحة اللي جاب له ميزانية 7 مليون شيكل. وراح نعمل أيضا على ترميم ملعب الشيكونات اللي رصدت له ميزانية تقارب 1,000,000 شيكل. كما سنواصل دعم مدرسة كرة القدم اللي تأسست دعما لشباب ترشيحة، لأننا نؤمن بأن الاستثمار بالشباب هو الاستثمار الأهم. وبعد انتهاء ترميم الاستاد أعدكم إننا سنعمل على إقامة فريق كرة قدم للكبار يمثل ترشيحة بكل فخر. وسأعمل بكل قوة أيضا على دفع مخطط حي القروض حتى الإيداع والمصادقة النهائية، لأن ترشيحة بحاجة إلى توسيع عمراني وتخطيط حقيقي للمستقبل. رسالة اليوم واضحة، ترشيحة تحتاج إلى وحدة، إلى شراكة، وإلى قيادة تعرف كيف تحقق الإنجازات. نحن نعلنها بوضوح، سنكون داعمين لكل خطوة تخدم مصلحة ترشيحة. مصلحتنا الوحيدة هي ترشيحة،
وهدفنا الوحيد هو خدمة الناس وتحقيق الإنجازات. هذا عهد وهذا التزام. ومن هون بتوجه للأخ محمد محمود أبو رمزي، بتمنى لك التوفيق والنجاح والسداد، وشكرا لكم. תודה רבה מוחמד. נושא מספר 3, הצהרת אמונים של חבר מועצת עיר אסף דיאמן הנכנס במקום חבר מועצת העיר אילן אברג'ל שהתפטר מחברותו במועצת העיר, וזאת מכוח סעיף 24א לפקודת העיריות. בבקשה. אני מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי במועצה. טוב, ערב טוב לכולם. אני אגיד משהו קצר. באמת אנחנו מתחלפים אבל ממשיכים לעבוד בעזרת השם. אז קודם כל תודה רבה לבורא עולם שנתן לנו את הזכות להגיע לפה. תודה רבה גם לציבור שתמך בנו, שנתן בנו את השליחות, נתן בנו את האמון, ותודה רבה באמת על הזכות להיות שליח ציבור. תודה רבה לחברי מועצת העיר שבאמת קיבלו אותנו בחום, אני חדש בתחום, קיבלו אותנו בחום עם הרבה עצות טובות, עם הרבה עזרה, הרבה התייעצות, מה שצריך, כל מה שאפשר, באמת בחום גדול והכוונה מהקואליציה והאופוזיציה, כולם עזרו. וגם כן מנהלי מחלקות, עובדי עירייה פה, שממש כמו בית, אין מה לדבר. עזרה ענקית בכל מה שאפשר. כל מה שאפשר לעזור. בראשם כמובן לראש העיר מוטי, שהיה לו אוזן קשבת לשמוע. בהתחלה דברים פעלו לאט, אבל אחרי הדברים התקדמו ומתקדמים, ויש תוכניות, ויש כבר דברים שבוצעו בשטח, ויש דברים שבעזרת השם יבוצעו בהמשך, דברים שהם באמצע. בהחלט צריך להודות על זה. ומאחל לידידים ואהובים, שותפים לדרך, אסף דיאמנט, הצלחה ענקית, הצלחה גדולה, הוא בולדוזר יודע לדחוף דברים, ברוך השם. ובעזרת השם שנמשיך ככה כל הזמן להמשיך ולעשות ולקדם לכבוד הציבור, לכבוד העיר ולכבוד בורא עולם. תודה רבה לכולם. תודה רבה אילן. נושא מספר 4, אישור מר שמעון ביטון לתפקיד סגן וממלא מקום ראש העיר בשכר בהתאם לחוק הרשויות המקומיות לפי סעיף 14א וכן לפי חוזר מנכ"ל 4/2017 לכהונה במחצית השנייה של הקדנציה. אישור האצלת סמכויות לפי סעיף 17 לחוק הרשויות המקומיות, כן, מחזיק תיקי רווחה, צעירים ומזון המייסדים, וכן אישור ברור. עירית. בבקשה. לכבוד חברי המועצה, המינוי שמעון ביטון, תעודת זהות 0227127756 לסגן ראש העיר בשכר. בהתאם להנחיות משרד הפנים, הריני לאשר כי עלות העסקת סגן ראש עיר בשכר בהיקף משרה של 100% עומדת ברמה השנתית על 750,000 שקל לשנה, כוללת עלויות שכר ונלוות. הריני לאשר כי משרה זו מתוקצבת בתקציב העירייה וכי קיימת מסגרת תקציבית למימונה. אישור זה ניתן בהתאם להוראות חוזר מנכ"ל משרד הפנים 4/2017 בכפוף לאישור משרד הפנים ככל שנדרש. תודה. אין בעיה. מכובדיי חברי מועצת העיר הנבחרים, מתוקף כהונתי כיועצת המשפטית של העירייה ובהתאם לסמכותי אני מתכבדת ליתן חוות דעתי לחברי מועצת העיר החדשה בסוגיית מינויו של מר שמעון ביטון לתפקיד ממלא מקום סגן ראש בשכר לפי סעיף 14א לחוק הרשויות המקומיות, בחירת ראש הרשות סגניו וכהונתם, תשל"ה 1975. בהתאם לחוזר מנכ"ל משרד הפנים 4/2017 ועל פי הנחיות משרד הפנים, ולאחר שמר שמעון ביטון חתם בפניי על תצהיר מטעמו, הנני לאשר בחוות דעתי זו כדלקמן: מינויו של מר שמעון ביטון, תעודת זהות 0227127756 לממלא מקום וסגן ראש העיר כמחזיק התיקים הבאים: תיק הרווחה, תיק הצעירים, תיק מוזיאון המייסדים, נעשה כדין. אין במינוי זה משום חריגה מהוראות החוק או הנוהל,
והמועצה רשאית לאשר האצלת הסמכויות לטיפול בתיקים המפורטים בהצעה לסדר היום כנגד תשלום שכרו. בהתאם לאמור בתצהירו של מר שמעון ביטון מיום 22/6/26 אין פסול לכהונה כחבר מועצה לפי הוראת סעיף 120 לפקודת העיריות ולפי הוראת סעיף 20 לחוק הרשויות המקומיות בחירת ראש הרשות סגנה וכהונתה, התשל"ה 1975. חוות דעתי זו מבוססת על האמור בתצהיר. מובהר בזאת כי תשלום שכר ותנאי שירות לממלא מקום וסגן ראש העיר מקופת העירייה הינו בכפוף לאישור שר הפנים בהתאם להוראת סעיף 5א1(א) לחוק. חברים, מי בעד? שמעון, מברוק, ברוך הבא. אני רוצה לברך בבקשה. קודם כל, באמת מבחינתי ערב מרגש, שמעון מעבר להיותנו משפחה, אני לאורך שנים רואה את התרומה הבלתי נפסקת שלך לעיר, באמת ממקום טוב, אכפתי, מסתכל תמיד על התושב, איך אפשר לעזור, איך אפשר להיות קשוב, מאחל באמת שתביא את כל הדבר הזה עכשיו ביתר שאת עם הסמכויות ועם האחריות, מאחלת הצלחה, זכינו כעיר וכתושבים. שמעון חברי היקר, שמעון חבר שלי מעל 50 שנה. למדנו ביחד, בינינו ביחד, נסענו לטיולים ביחד. רק דבר אחד אני מבקש ממך, תיקח סמכויות כי לא תקבל. סמכויות לוקחים ולא מקבלים. תודה. מישהו מהקואליציה? טוב, ברשות משפחת שמעון ביטון היקרה, ברשות כל האורחים היקרים, הנביא אומר, הראינו ולא עתה, אשורנו ולא קרוב, דרך כוכב מיעקב, וקם שבט בישראל, מחץ פעתי מואב, וקרקע כל בית אשת. לפעמים אדם, בפעילות הפוליטית שלו עושה דברים ולא רואה את הפירות. הוא קצת נשבר בזה, הוא אמר, התחלתי מהלך אני אומר לחברים שכרגע עוזבים אותנו, קודם כל, הראינו ולא עתה. נתתי שורשים טובים, הרב אילן היקר, אשרף, אלכס שהוא נמצא איתנו, כולם, בצוותא, בהשקעה, בלב גדול. ולידידי היקר, שמעון היקר, שזכית לשבת איתו בוועדת גם רווחה וגם ועדת מכרזים, אני רואה את הלב שלך מקרוב, את הרגישות, את אהבת אדם באשר ואדם, נלחם על כל תושב, על כל נתינת אפשרות לעזור בכל הכוח. אז אין לי ספק שלך הצלחה גדולה. נסיים בתפילה כמו שאומרת, אילן אילן במה ברכך, פירותיך מתוקים, צמך נאה, יהי רצון שכל נטיות שרוצים ממך יהיו כמותך. בהצלחה רבה. את שמעון אני הכרתי רק בתחילת הקדנציה שלי, והוא היה איתי בוועדת מכרזים ובוועדת תכנון ובנייה וכמה ועדות. הוא היה נלחם על כל תיק ותיק, והיה דואג לכל דבר שלפי החוק. ואני גם הייתי מתייעץ איתו על המון דברים בתרשיחא, והוא עזר לי. הוא לא אמר לו אף פעם, אז אני מאחל לך המון הצלחה, אוהבים אותך. אהבתי לעבוד לצדך, ואת האמת, כואב לי לעזוב אותך. טוב חברים, דברים מרגשים. אני רוצה לומר בתור יליד העיר שמשפחה מורחבת מאוד, והילה הזכירה אותי בתור משפחה שבאמת תמיד באה לעבוד בציבור למען הקהילה. אנחנו נמשיך לעבוד למען הקהילה. אני בא ממשפחה שורשית מאוד שאוהב את העיר, משתקעת בעיר, גם הדורות הבאים שלנו השתקעו בעיר, גם הדורות הקיימים משתקים בעיר. והעיר כל כך חשובה לי, ותמיד אני אומר, כשאתה מגיע לשליחות ציבורית, זאת שליחות שאתה צריך קודם כל לשים יד ולעזור לנזקק קודם כל, כמובן גם לחזקים, החזקים ברובם מסתדרים, אבל תמיד לראות את השקופים. וכשהגעתי
נבחרנו לקדנציה הזאת, וגם בקדנציה הקודמת, תמיד ביקשתי את תיק הרווחה. בתיק הזה אתה פוגש את כל סוגי האנשים שזקוקים לעזרה, ואתה בשבילם כי הם נופלים בין הכיסאות או שלא מקשיבים להם, או שאף אחד לא סופר אותם כי אין להם את היכולת להתמודד או להילחם. ושם לקחתי את התיק, ויש עוד תיק אחד חשוב שאני הרבה שנים בו, זה תיק צעירים, תיק אחד החשובים בעיר, שכל צעיר שמגיע למרכז צעירים אצלנו, מקבל מענה לכל דבר שהוא דורש. אנחנו עוזרים להם להיכנס מגיל צעיר לגיל צבא, דרך המרכז צעירים, עושים סדנאות לחיילים משוחררים, דואגים למלגות לסטודנטים, עושים כל מיני סדנאות למשפחות צעירות, ושם אנחנו נמשיך לפעול ולעשות. עוד דבר, יש אחד הדברים הכי חשובים שמדבר לוותיקי העיר, המוזיאון המייסדים. אני רוצה באמת לראות יותר תושבי העיר, הוותיקים שמגיעים לראות שם את כל המורשת שלנו, ממש של כולנו, של כל הוותיקים בעיר. אחד הדברים הכי יפים שהוקמו על ידי ראש העיר הקודם, כמובן בחלום של בצלאל דן, שנמצא כל חברים, שמנהל אותו ביד רמה, מביא אותו. ואני רואה את בצלאל בהרצאות שלו, מפאת גילו הגבוה, אני מרשה להגיד לעצמי, תענוג לראות אותך. מגיעים תושבי חוץ או תושבי העיר להרצאות שלך, הם משתאים, ואתה יודע מה, מאוד לא אוהבים את העיר אחרי ההרצאה שלך, ועוד יותר מתחברים למה שהוותיקים עשו פה, מאיפה היינו ולאן הגענו. ואולי שלושת התיקים שאני אתעסק איתם, כמובן שמוטי, אני לצדך בכל דבר שתרצה. אתה מכיר אותי, אנחנו חברים, אנחנו בפוליטיקה כבר 7.5 שנים ביחד, כתף אל כתף. נמשיך לעשות למען העיר, נמשיך להקשיב לתושבים, בעיקר לתושבים, כמובן לחבריי מהאופוזיציה, גם נקשיב, אנחנו מקשיבים לכם. אני יודע לפעמים דברים שאתם מעלים, הם דברים שצריך לבדוק ולעשות, וכן לנסות לעזור לקדם. אנחנו גם לשם, אני חושב שנגיע, ולכל תושבי העיר, באמת אני גאה להגיע לרגע הזה בתור תושב שנולד פה, להגיע, לייצג אתכם, להוביל דברים לטובת העיר. אני שמח לראות את כל חבריי פה שבאו לכבד אותי, המשפחה כמובן, מאוד מרגש, לא מובן מאליו, שבאים לכבד אותנו ולומר לנו תודה, ממש קרובים אלינו. אני רוצה להגיד לכל מובילי הנהלת העיר, לכל המחלקות, לעובדים של העירייה, עושים עבודה מאוד יפה, שמשתדלים עם כל המגבלות של הקורונה והמלחמות ותקציבים, לבוא לשים יד, ואנחנו נראה את הפירות בהמשך, רואים אותם גם עכשיו. זה הכי חשוב להנהלת העיר, לחבריי מהנהלת העיר, שבאמת מגיעים ומדברים ומפרגנים ומתייעצים ומייעצים. אני לכל אחד ואחד בשמו, אילן, נחלה, מוחמד, וכמובן מי שאני מחליף, יורי, מי שמכיר את יורי, עם הצניעות שלו, עם הענווה שלו, עם העבודה, האכפתיות שלו מהתושבים. האמת, זכיתי להכיר בן אדם צנוע, שאתה מדבר איתו, מדבר בנימוס, בגובה העיניים. אז יורי, אני אומנם מחליף אותך, אבל אנחנו נמשיך להיות ביחד. שיהיה לך כמובן לאלכס חברי גם, שבא ומדבר ומשתף, ואני רואה את כמובן עם אופיר, מנכ"ל העירייה, שאין פעם שאני פותח לו את הדלת, אני בדרך כלל מנכ"לים או בעלי תפקידים לא רגילים שפותחים להם את הדלת, עם ישיבות פותח את הדלת והוא מקשיב ועוזר לקדם דברים. מוטי חברי, עוד פעם אני חוזר, הרבה הצלחה לכולנו, לכל העיר, הצלחה שלך היא הצלחה שלנו. לחיר,
קודם כל, ברוך הבא. אני שמעתי את הנאום שלך, ווואלה, זה המקום שלך. עכשיו, יש לך יורש טוב. אובמה יורש שלי, מה יש לך? עזב את אמריקה, מה יש לך? כמובן רבי עדיאל הפרגמטי, שבא עם המרד שלו כל ישיבה, ועדת מכרזים, שואל, מתעניין, תעשו, תגידו לי מה היה, זה אחלה, תמשיך ככה. וכמובן סבטלנה, ברוכה הבאה, תלך הרבה הצלחה. אחרון חביב אסף, אנחנו נעבוד עוד, תהיה לך הרבה הצלחה. וכמובן תודה לכולם על התמיכה ועל ההצבעה הגורפת. תעמדו שניכם, תלחיצו אחד לשני. תצלמו את זה. חשוב להזכיר, שימו לב למהפך במעלות. כולם ילדי מעלות, קואליציה ואופוזיציה. שמעון, זה מספר 5, אישור מר מוחמד מחמוד לתפקיד סגן ראש העיר בשכר בהתאם לחוק הרשויות המקומיות, לפי חוזר מנכ"ל 4/2017 לכהונה במחצית השנייה של הקדנציה. אישור האצלת סמכויות לפי סעיף 17 לחוק הרשויות המקומיות כמחזיק תרשיחא וכן אישור ספרות. עוד חברי מועצת העיר, שלום רב, הנדון מינוי מוחמד מחמוד, תעודת זהות 0227122756. לא נכון, תעודת הזהות לא נכונה. לא נכונה? צריכה לתקן, 0360. חשבתי אתה צוחק. כל הכבוד, 06. אני יושב ושומע, אבל לא שלא נמצא. חמודי, זה אומר שאתה מקשיב לכל דבר. אז הייתה בדיקה. בהתאם להנחיות משרד הפנים, הריני לאשר את העסקת סגן ראש העיר בשכר בהיקף של 100% משרה עומדת על כ-750,000 ש"ח לשנה, כוללת עלויות שכר ונלוות. הריני לאשר כי משרה זו מתוקצבת בתקציב העירייה וכי קיימת מסגרת תקציבית לממונה. אישור זה ניתן בהתאם להוראות חוזר מנכ"ל משרד הפנים 4/2017 בכפוף לאישור משרד הפנים ככל שנדרש. חברים, סליחה. בוודאי חברי מועצת העיר, מתוקף כהונתי כיועצת המשפטית של העירייה ובהתאם לסמכותי אני מתכבדת ליתן חוות דעתי לחברי מועצת העיר בסוגיית מינויו של מר מוחמד מחמוד לתפקיד סגן ראש העיר בשכר לפי סעיף 15א לחוק הרשויות המקומיות. חברת ראש הרשות ציינה בכהונתם תשל"ה-1975. בהתאם לחוזר מנכ"ל משרד הפנים 4/2017 ועל פי הנחיות משרד הפנים ולאחר שמר מוחמד מחמוד חתם בפניי על תצהיר מטעמו, הריני לאשר לחוות דעתי זו כדלקמן: מינויו של מר מוחמד מחמוד, תעודת זהות 0360977806 לסגן ראש העיר כמחזיק תיק תרשיחא נעשה כדין. אין במינוי זה משום חריגה מהוראות החוק או הנוהל, והמועצה רשאית לאשר האצלת סמכויות לטיפול בתיקים שפורטו בהצעה לסדר היום כנגד תשלום שכרו. בהתאם לאמור בתצהירו של מר מוחמד מחמוד מיום 18/6/26 אין הוא פסול לכהונה כחבר מועצה לפי הוראות סעיף 120 לפקודת העיריות וכן לפי סעיף 20 לחוק הרשויות המקומיות. בחירת ראש הרשות סגנה בכהונתם תשל"ה-1975. חוות דעתי זו מבוססת על האמור בתצהיר. מובהר בזאת כי תשלום שכר ותנאי שירות לסגן ראש העיר במשפט העירייה הינו בכפוף לאישור שר הפנים בהתאם להוראות סעיף 15א1(א) לחוק. חברים, מי בעד? באחד, בהצלחה גדולה. יובל נשמח, יובל נשמח. בבקשה. טוב, חמד יקרי, קודם כל מזל טוב בתפקיד החדש כסגן ראש העיר. אתה הולך להחליף אותי ממחר בעזרת השם.
אנחנו ארגנו לך כניסה חגיגית, מכובדת, כמו שכל תושבי תרשיחא שיודעים לכבד אחד את השני, ואנחנו נמשיך לכבד אותך. אתה מהיום הנציג שלי והנציג של כל תרשיחא, ואתה ראש העיר של תרשיחא, אין מה לעשות. אני מודה. אלף מברוק, ואנחנו תומכים בכל דבר בשבילך, וגם תומכים במוחמד, בשמעון, וכל האחר שנכנסי חדש. אז אלף מברוק לך. אני מודה לאשרף על המילים החמות, ואנחנו גם מודה לו על קבלת הפנים, שאנחנו גם מעריכים את זה ונחזיר את זה באותו כבוד. תחילה אני קודם כל רוצה להודות קודם כל למי שהגיע, לתושבים מכל הקצוות, ערבים, יהודים, משפחה, חברים, כולם. כל תושבי מעלות תרשיחא נמצאים כאן. אגב, הדבר הזה מעיד על האחדות בין שנינו, שאנחנו אפשר לחזור ביחד ולעשות ביחד. בשונה למה שהרגשנו כבר כמה שנים. אבל העיר הזו היא דוגמה למופת, לא רק לעולם בכלל ולמזרח התיכון בפרט, שאנחנו פה חיים ביחד. אנחנו דוגמה שאפשר להוציא אותה החוצה. לגבי העירייה והעבודה בעירייה, האמת אני גם חדש בעירייה כבר 2.5 הייתי חבר מועצה והכרתי את כולם פה, את אופוזיציה וקואליציה. והייתי מאוד שמח גם לעבוד עם ראש העיר, שהרגשתי שהעבודה שלו היא ביושר, ואני מאמין בעבודה ביושר. אני אומנם באתי מתחום העריכת דין, אבל אני גם בתחומי, אני עובד ביושר וביושרה עם האנשים. אני רוצה לאחל הצלחה לחברי המועצת העיר שנכנסו, גברת סבטלנה, לאסף, למי עוד נכנס, ומוחמד חיר, בטח אנחנו גם נאחל לו עכשיו ברכה, גם בערבית. אני מאחל להם הצלחה מעומק הלב למען תושבי העיר, כולם כאחד, על מנת לעזור לכולם, מהשכבות החלשות ומעלה. בבחירתי לתפקיד סגן ראש העיר זו אחריות כבדה. אחריות כי היום האחריות היא כפולה. בהתחלה האחריות הייתה כלפיי כחבר מועצה, היום האחריות היא כפולה עליי, כי אני צריך להיות את האוזן הקשבת לכולם, תושבי מעלות ותרשיחא גם, ותרשיחא בפרט. אנחנו באנו לעזור לכולם. אני מאחל רק הצלחה, אני מאחל הצלחה גם לחברי מוחמד חיר שנכנס לתפקיד, והצלחה לאשרף בהמשך דרכו. ועכשיו תרשו לי כמה מילים רק בערבית. أنا أول شيء بحب أشكر طبعا كل الحضور اللي إجا لهي الجلسة، اللي هي جلسة مهمة، جلسة اللي تم فيها إدخال أعضاء بلدية جدد وتغيير في مناصب معينة. أنا بحب أقول لأهل بلدنا إنه هاي الوظيفة أماني انحطت في رقبتي لأهل البلد ككل، وأنا إن شاء الله بكون قد هاي الأماني. وطبعا العمل ما بيكون مع شخص واحد لحاله، إحنا بدنا نتعاون مع بعض، نكمل الامور اللي بلش فيها برضه الاخ اشرف ونكملها، واذا في مشاريع جديده كمان نقوم فيها لمصلحه البلد وتقدم هذه البلد وتجدير هذه الشراكه. כלומר שהשותפות הזאת תמשיך גם ונחזק אותה גם יותר, כי מי שהיה לפנינו חזק אותה שנים ואנחנו נחזק אותה. תודה רבה לכולם, מאחל הצלחה לשמעון. אני הכרתי אותך בתקופה הזו, אבל באמת היית גם לי אוזן קשבת, שמח שהכרתי אותך. לחברי אילן, תודה רבה, אני מאחל לך הצלחה רבה במה שתעשה. אמת, אני גם הכרתי אותך חדש, אבל זכיתי להכיר בן אדם טוב שגם שומע, וברכותיך גם אנחנו נקבל כשהיית וכשתצא. תודה רבה. קודם כל אני מאחל הצלחה לכל חברי המועצה החדשים, זה תפקיד מאוד חשוב, ואתם באתם באמת לעשות ולעזור לעיר מעלות תרשיחא. ואני רוצה להודות לכולם על זכות שהיה לי לעזור לאנשים שזקוקים לעזרה. זה דרך החיים שלי, שאני מאמין באמת שבאנו לעולם הזה לעזור אחד לשני. זה מה שעשיתי בכל השנים שהייתי ממלא מקום וסגן וחבר מועצה. אז באמת תודה רבה לכולם. ואני ממשיך להיות חבר מועצה ומחזיק תיק קליטה ומחזיק תיק ספורט וחבר בכל הוועדות. אז אני ממשיך להיות פעיל.
שיהיה טוב, תרשו לי קודם כל לברך את חברי העירייה החדשים, מוחמד חיר, סטבלנה ואסף. אני מאחל לכם הצלחה ונעבוד אינשאללה בשיתוף פעולה מלא בעירייה. מוטי, חשוב להתייחס גם, מאז שאנחנו התחלנו בקדנציה הזאת, אנחנו התחלנו עם מלחמה. ואנחנו מסיימים כמעט באווירת מלחמה, עדיין האווירה היא לא שלמה את השלום, הפרקים שלום. ופשוט מאוד זה לא היה קל, לא לך ולא לסגנים ולא לחברי העירייה. אופוזיציה וקואליציה ביחד. ופשוט מאוד אני חושב פעלתם בצורה נהדרת בכל התקופה הזאת, עשיתם מאמצים כמה שאפשר על מנת לקדם את העיר בתקופה הזאת, ופשוט מאוד גם צריך להודות גם לכל עובדי העירייה שהם עבדו בצורה כאילו ביום רגיל. פשוט מאוד זה לא היה קל, היה פחד, היה הפגזות, ופשוט מאוד שרדנו וידענו איך לעבוד. אני פה רוצה להודות לסגנים, לאשרף וליורי על העבודה ועל המאמצים שנתנו בכל התקופה הזאת. בהזדמנות זאת גם צריך לברך ידידי מוחמד מחמוד ויורי על העבודה הנפלאה שהם עשו. מר ביטון שאני מכיר אותו הרבה שנים, לא חדש, הוא ותיק, הוא כמה קדנציה אני מכיר אותו בעירייה, ואני בטוח שהוא יעשה את העבודה בצורה מצוינת. הוא לא צריך להיכנס כניסיון, הוא מכיר את העבודה. ואני מאחל לכם ולכולנו הצלחה, ואינשאללה תהיה לנו 2.5 בעתיד יהיו יותר שקטות ונקדם את העיר יותר טוב. תודה רבה לכם. אני רק שכחתי להודות גם למזכירה של אופיר ולמזכירת ראש העיר שאנחנו גם עובדים איתם ביחד, תמיד יש מאוד קשבת, וגם למספרית שעובדת גם קשה וליועצת המשפטית ועל חוות הדעת שנתנו, באמת תודה רבה לכם. אני תמיד כשהייתי פונה אליכם אף פעם לא אכזבתם ותמיד הייתי מעונות, ותודה לכם. אני אגיד כמה מילים בקצרה. אני רוצה לאחל קודם כל בהצלחה לחברים הנכנסים, שיהיה לכם המון הצלחה למען התושבים ולמען כל מה שאנחנו עושים כאן. ואני רוצה גם להגיד תודה לכל הסגנים היוצאים, עבדנו הרבה איתם בשיתוף פעולה מלא וקידמנו המון פרויקטים ודברים, וכמובן לאחל המון בהצלחה לסגנים החדשים, שמעון, מחמוד, כן, שתעשו את כל מה שבמיטבכם, ואנחנו נמשיך ביחד בפסיפס הנפלא שלנו בעיר. חברים, קודם כל, זה יום מרגש. אני קודם כל רוצה להתייחס למי שיוצא, ולהגיד לו תודה רבה, לכל אחד בשמו. עשיתם עבודה מדהימה, עבדנו כאגרוף אחד בשביל התושבים ולמען התושבים, עשינו דברים מדהימים. חלק מהדברים רואים אותם בשטח, חלק מהדברים יראו אותם בשטח. יש הרבה תהליכים שאנחנו בונים במהלך השנים ויראו אותם הלכה למעשה בשטח. אז אני רוצה להודות לאלכס תומרקין שלא נמצא פה, תודה רבה. אני רוצה להודות לרב אילן, אתה עשית עבודה מדהימה ותמשיך לעשות עבודה מדהימה, ואנחנו ברוך השם נמצאים פה כולנו, ואני מאחל לך בהצלחה גדולה וישר כוח על העבודה. ואשרף, אנחנו, איך אומרים, אנחנו כבר יותר מחברים, אז אני מאחל לך הצלחה גדולה. עשינו דברים גדולים, יצרנו הרבה מאוד תהליכים שהם בהתקדמות ויראו אותם בזמן הקרוב. זה היה לי תענוג באמת להיות עם כל חברי הקואליציה היוצאים, הכבוד הוא לי, יישר כוח, ונמשיך להיות בקשר ולהיות
בעשייה מרבית. אני מאחל בהצלחה רבה לסבטלנה. בואך לקואליציה, אנחנו נעשה דברים מדהימים. אני רוצה לומר יישר כוח גדול ליורי. יורי, אתה מאוד נהניתי לעבוד איתך, כמו שנהניתי לעבוד עם משהו, באמת כיף גדול. אתה ממלא מקום, סגן ראש העיר, עשית את זה בצורה הכי מקצועית, הכי ישרה, הכי טובה למען תושבי מעלות תרשיחא, ואנחנו ממשיכים בכל הכוח, ואני מאוד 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 מעריך אותך, ואני מאוד מעריך אותך אשרף, והתהליכים האלה שאנחנו עשינו פה, תהליכים שעושים אותם ב10 ו-15 שנה, ואנחנו ממשיכים בכל הכוח. אני רוצה להודות ולאחל הצלחה גדולה לחברי שמעון ביטון. אתה נכנס לממלא מקום וסגן ראש העיר, אני מאחל לך הצלחה גדולה. נעשה דברים גדולים, אין לי ספק. אנחנו נמשיך את הדברים הגדולים שכבר התחלנו, ואני מאחל לך הצלחה ענקית. יש לנו דרך ארוכה לעשות ביחד, עוד הרבה שנים בעזרת השם. אסף, בהצלחה גדולה. מאחל לך באמת שנצעד קדימה בכל הכוח, ויש לנו הרבה דברים גדולים ומשמעותיים שהעיר שלנו הצליחה להשיג, ויראו את זה בשנים הקרובות, ואנחנו נעשה את זה יד ביד. ומוחמד, בהצלחה גדולה. אתה יודע, יש לנו דברים שותפים, תחום הספורט הוא אהבה של הרבה מאוד אנשים. אז ברוך השם, הבאנו עוד 5.5 מיליון שקלים לשיפוץ מגרש הכדורגל בתרשיחא, שיתחיל בקרוב, בשורות טובות, ועוד הרבה פרויקטים בתרשיחא, ואנחנו נעשה הרבה דברים טובים ביחד. אז אני מאחל לכולם באמת מכל הלב. היה לי העונג לעבוד עם מי שיוצא, ויש לי את העונג לעבוד עם מי שנכנס. חמודי, הכבוד הוא שלי, אנחנו נעבוד ביחד יד ביד, נעשה את זה למען העיר שלנו מעלות תרשיחא, באהבה גדולה, ביושר גדול, ובשקיפות מלאה. אז בהצלחה לכולם, ואני רוצה בבקשה, הבאנו לכם איזשהו משהו קטן באהבה לכל מי שיוצא. עכשיו, בבקשה. סאונד רולק. יורי, אתה תיקח לארץ? כן, אני תודה רבה שלי. חברים, דבר שהוא מאוד חשוב, יש לנו הרבה מאוד עשייה בעיר, ויש לנו דרך משמעותית להמשיך ולעשות. רק ביום חמישי האחרון, אחרי שביום שני הפכנו מצהובים לירוקים אחרי 4 חודשים, הגיעו 7,000 תושבים ואורחים לאגם מנפורט לראות הופעות מדהימות של בן צור, ששון שאולו, ויני ויצ'י, מתחמי ילדים, דוכנים, אווירה מדהימה. פתחנו את זה באירוע עם עדן הראל ועודד מנשה, טקס. רותי, זה לא עשינו היום, עם כל הכבוד, אני מפריע, אני צריכתי להגיד מה שאני רוצה. תלמד את החוקים. זה לא הסדר יום, תמשיך הלאה. תלמד את החוקים. הפרופגנדה שלך לא מעניינת. הפרופגנדה שלך לא מעניינת, אני מבקש. אני מבין שקשה לך לשמוע עשייה, אסור לך להפריע לי, אני מנהל את האירוע. אני מנהל את הישיבה. אני מבקש ממך להפסיק. בוא ננהל את המשפטית, האם הוא יכול לפני כל ישיבה, שזה לא בסדר יום. בהחלט, תלמד את החוק ותדין. ותלמד את החוק. תלמד את החוק, אני קובע למי להעביר. אתה לא קובע שום דבר. ענבר, בבקשה. פתחנו באירוע עם עדן הראל ועודד מנשה, שהכנו טקס עיר של גיבורים, עם הוקרה למילואים
למתנדבים, לכוחות הביטחון וכל האנשים הטובים שתרמו ופעלו בתקופת המלחמה. אז למה אנחנו נותנים לדבר? עוד במסגרת האירוע השקנו גם את המיתוג החדש לעיר, לב הגליל, לב של עיר בלב הטבע, שמבטא את הלב הגדול של מעלות תרשיחא. באנו לישיבת מועצתי, תכבד את המעבר, אז אני מבקש לקבל, אני מבקש לעצור, אני מבקש ממך, אני קורא לך לצאת בפעם ראשונה. אתה יכול פעם שלישית גם, מעכשיו. אני מבקש אני קורא לך לסדר פעם שנייה. אני מבקש, אני קורא לך לסדר פעם שלישית. תצא בבקשה החוצה. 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 בבקשה להוציא החוצה. תודה רבה. בבקשה לסגור. ממש לא. בבקשה להוציא. לא? נקודה. בבקשה, השקנו עוד במסגרת האירוע, השקנו גם את המיתוג החדש, לב הגליל, לב של עיר בלב הטבע, שמבטא את הלב הגדול של מעלות תרשיחא. את הקהילה המדהימה שלנו, את הקהילה המדהימה שלנו, ואת החיבור המיוחד של העיר לטבע. היה מדהים. אם היא תגיד שאי אפשר, אז אי אפשר. אני מבקש ממך לעצור. בבקשה להוציא אותו בבקשה מהאולם. להוציא אותו בבקשה מהאולם. חברים, בבקשה להוציא אותו מהאולם. אף אחד אין לו סמכות להוציא קראתי בקריאה שלישית, בבקשה להוציא מהאולם. פעם חמישית, אני לא יוצא. תצא מהאולם. רק משטרה. אני מבקש לקבל תשובה ליועצת המשפטית. אתה לא תקבל שום דבר. אני אקבע את האירוע ואתה לא. זהו שלא. זה הכל. אם האירוע הזה הוצאנו לדרך את אירועי הקיץ העירוניים אחרי חודשים עמוקים ומורכבים שבהם כולנו חיכינו לחזור לשגרה ולשמחה הגדולה, רק כדי שתבינו, ממש בשעה זו, תראה, אתה מונע מהתושבים לשמוע את העשייה הגדולה. אני לא יודע ברמה, אני באמת אשאר ברמה, רק שכדי שתבינו, ממש בשעה זו יש הצגת ילדים בהיכל, אירוע מיוחד של שמיעה בגליל עם התזמורת האנדלוסית מנסיגי גדולי האונייה והגם עונפו והכל וזמנית למה שקורה לעיר. אני מבקש להוציא את החבר המועצה הסורר. בבקשה להוציא. חבר המועצה הסורר, תודה. בבקשה, אתה יכול להוציא. אתה לא יכול להוציא. הנה אני פה. אני מבקש לקבל תשובה. אני מבקש לרשום לפרוטוקול שחבר המועצה שי בניטה לא מסרב לצאת בקריאה שלישית. אנחנו נפנה למשרד הפנים. תרשמו אני מבקש לקבל לא מקבל. אתה לא קובע סדר ההצגה. אתה לא קובע סדר ההצגה. אתה מנהל את הישיבה. אתה מנהל את הישיבה. השבועות שלנו עשייה. לא מעניין בשביל השבועות. תתייחס לסדר היום. נגמרה הצגה. תתייחס לסדר היום. אתה לא תספר לנו את הפרופוגנדה שלך כל פעם. נגמר. יש סדר יום, תתייחס לסדר יום. מה לעשות? יש לנו דברים חשובים לעשות. לא תשתיות האלה. קשה לכם לשמוע את העשייה, אנחנו נמשיך בעשייה. אנחנו נפרגן לכל עשייה שתהיה. אז יש הרבה עשייה גם לא מפרגנים לכול. לא נכון. מוטי, תשמור את זה פעם ראשונה אנחנו ממשיכים לסבסד לתושבי מעלות תרשיחא את הכניסה לבריכה ב-20 שקלים. איך אתה יכול לעשות את זה? יש זכיין פרטי. יש זכיין פרטי, אתה משלם לו 20 שקלים. יש זכיין פרטי. גם במרכז המסחרי. דרך אפשר, אתה מוזמן לשחות לבריכה. ואני מזמין את כולם. אנחנו הוצאנו את הקייטנות העירוניות במחירים מסובסדים, הזולים ביותר באזור,
לאחר השקעה תקציבית משמעותית של העירייה, מוטי, אתה מלכיח החלטנו לסבסוד תשמור את זה לסוף הישיבה, למה באמצע הישיבה? תשמור את זה לסוף הישיבה. נכון. מהילד הראשון יש לנו פה ולהזין קייטנות יולי ל-300 שקלים בלבד, לצד סבסוד משמעותי של הצהרונים וההזנה בקיץ. בנוסף, אנחנו בזמן שלנו, אתה יכול להגיד את זה בסוף הישיבה כשלא נהיה פה. לא על חשבוננו, לא על חשבון הזמן שלנו. בבקשה, בואו ניגש בשאר הזה. בבקשה. עשייה, קדימה. עכשיו אנחנו ממשיכים, סעיף מספר 6. מוטי, ראש העיר יוצא מהאולם, אישור יציאת ראש העיר במשלחת המחלקה המדינית של שגרירות ארצות הברית המיועדת לראשי רשויות שזו הקדנציה הראשונה. נסיעה תתקיים בין התאריכים 25 לשביעי ועד 8/8. המשלחת היא ללא עלות כספית לרשות המקומית, והמשלחת עומד ללמוד במיקוד מקצועי של חדשנות עירונית, תכנון אסטרטגי, ממשל מבוסס נתונים וגיוס פילנתרופיה עם המנהיגות המקומית בארצות הברית, ואנחנו נדרשים להצביע על יציאתו. האם יש אישור? מי בעד? חברים שהתפתחו לא יכולים להצביע, סליחה. מדברים לחברים החדשים כמובן. אנשים יכולים. אז אין אישור. מי בעד? הצבעה. אלה שהתפתחו לא. בסדר גמור. מי נגד? מי נמנע? תודה רבה. אפשר לקרוא לראש העיר חזרה להגן על המדינה. לשים לב גם בהצבעות הקודמות שלו. גמור. וברשותכם אנחנו נעבור לסעיף מספר 7. חברים, סעיף מספר 7, אישור הגשת קולות קוראים של עמותת הספורט המפורט, הקמת אולם ספורט בינוני 250 מקומות בשכונת האוהלים בסכום של 11.5 מיליון ש"ח, תחת קול קורא לתמיכה בהקמת אולמות ספורט לשנת 2026 של משרד התרבות והספורט. הקמה חלקית של מגרש כדורגל עירוני, שדרוג ברחוב הזית, החלפה של דשא טבעי וסינתטי בסכום של 1.9 מיליון ש"ח, תחת קול קורא להקמה של מגרש כדורגל לשנת 2026 של משרד התרבות והספורט, והקמה של מתקן ספורט וכושר בפארק מגדל המים בסכום של 460,000 ש"ח, תחת קול קורא לתמיכה במתקנים לספורט קהילתי לשנת 2026 של משרד התרבות והספורט. חברים, מי בעד? שאלה בבקשה, כן. כמובן מבורך, מה סכום המצ'ינג של הרשות שנדרשת לקולות קוראים האלה? המצ'ינג של הרשות ייקבע לפי התוכניות שיוגשו לאחר האישור של המועצה להגשת קולות קוראים, והטווח של המצ'ינג נע בין 30% ל10%. חברים, מי בעד? מי נגד? מי נמנע? אחד נמנע, כולם בעד. הנושא עבר, בבקשה, נושא מספר 8. נושא מספר 8, דוח זיכרון החלטה, הצגה לחבר מועצת עיר, ואנחנו מדברים על דוח לחודשים ינואר מרץ לשנת 26, חיליק, בבקשה, קצר. תקציב עיריית מעלות תרשיחא. המיקרופון לא פתוח אצלך. פתוח, אפשר פתוח. בבקשה. תקציב עיריית מעלות תרשיחא לשנת 2026 מסתכם ב-226 מיליון ש"ח. יעד גביית הארנונה השנתי נקבע ב-37.8 מיליון ש"ח, המהווים 30% מסך תקציב הרשות ומהווים את מקור ההכנסה העצמיות המרכזי של העירייה. לאור חשיבותו של מקור ההכנסה הזה ממשיכה הרשות להשקיע משאבים בשיפור מערך הגבייה, במיצוי פוטנציאל ההכנסות והרחבת בסיס החיוב.
עלות השכר המתוכננת לשנת 2026 מסתכמת ב-101 מיליון ש"ח, המהווים 45% מסך התקציב השנתי. נתון זה ממחיש את משקלו המשמעותי של רכיב השכר בתקציב העירייה ואת השפעתו הישירה על מצבה הפיננסי של הרשות. בהתאם לכך נדרשת בקרה שוטפת של אותו השכר לצד ניהול אחראי של כוח אדם במטרה להבטיח עמידה במסגרת התקציב המאושרת ושמירה על יציבותה הפיננסית של העירייה. נתונים אלו ממחישים את האתגרים המרכזיים העומדים בפני הרשות בניהול תקציבה, כאשר מצד אחד נדרש המשך חיזוק ההכנסות העצמיות, בראשם ההכנסות מארנונה, ומצד שני ניהול מושכל של הוצאות השכר המהוות את סעיף ההוצאה המשמעותי ביותר בתקציב העירייה. רקע כללי לשנת 26. שנת 2026 נפתחה בסביבה כלכלית המאופיינת בהמשך עלויות השכר במגזר הציבורי לצד אינפלציה מתונה והמשך אי ודאות ביטחונית המשפיעה על הפעילות במשק והרשויות המקומיות. שכר מינימום והוצאות שכר. החל ב1 באפריל 2026 עודכן שכר המינימום במשק לסך של 6,443.85 לחודש לעומת 6,247.67 בשנת 2025, עלייה של 3.1, וגם השכר של הרשות הוא מושפע משכר המינימום. השכר השנתי עודכן ל-35.4 לשעה. עדכון זה צפוי להגדיל את הוצאות השכר של הרשות המקומית, בעיקר בתפקידים המאופיינים ברמת שכר נמוכות יחסית במערכי הסייעות, הניקיון והשירותים הטיפוליים. כאשר מבנה השכר בעצם בנוי בצורה כזאת שהשכר הבסיס הוא מאוד מאוד נמוך ולכן יש השלמה לשכר מינימום ולכן באופן אוטומטי השכר של הרשות גדל. גם בשנת 2026 ממשיכה השפעה של הסכמי השכר שנחתמו בשנים האחרונות במגזר הציבורי להשפיע על העירייה, לרבות עדכון שכר סקטוריאלי ותוספות שכר רוחביות. השפעות אלו ממשיכות לבוא לידי ביטוי בגידול המבני בהוצאות השכר של הרשות המקומית ומהוות אחד מגורמי הלחץ המרכזיים בצד ההוצאות. שיעור האינפלציה בשנת 25 הסתכם ב-2.6, כאשר התחזית לשנת 26 לא תמשך סביבת אינפלציה מתונה, זאת אומרת שאנחנו נהיה סביבה 2%, מדובר ברמות נמוכות ביחס לשנים הקודמות, הן ממשיכות להשפיע על מחירי השירותים, הרכש, התחזוקה וההתקשרויות של הרשות המקומית. בשנת 26 עודכן תעריף הארנונה בהתאם למנגנון העדכון האוטומטי שזה 1.626. במהלך הרבעון הראשון התמודדה המדינה עם התפתחויות ביטחוניות אשר השפיעו באופן נקודתי על פעילות המשק ועל מתן השירותים ברשויות המקומיות. חלק מתקופה פעלו מוסדות הציבור במשרדי הממשלה במתכונת חלקית, דבר משפיע על היקף הפעילות השוטפת ועל קצב ביצוע חלק מההכנסות וההוצאות. ריבית בנק ישראל והמימון. במהלך הרבעון הראשון של שנת 26 עמדה ריבית בנק ישראל על 4%, לאחר שבתחילת חודש ינואר הפחית בנק ישראל את הריבית ל-0.25. להזכירכם, זה משפיע על כל המלוות ועל הוצאות המימון. נקודת אחוז ברמה של 4.25 ל-4. חרף מגמת ההפחתה, סביבת הריבית נותרה גבוהה יחסית בהשוואה לשנים שקדמו לעליות הריבית ומשכה להשפיע על עליות המימון של הרשות ובפרט על ההלוואות הקיימות ועל גיוס האשראי חדשים לצורכי פיתוח והשקעות. ככה, הצגתי לפניכם את התקציב של העירייה. ברבעון הזה ההכנסות, התקציב זה 55.4, סליחה, הביצוע היה 55.4 וההוצאות היו 56.4. אנחנו רואים גירעון זמני של 988,000 שקל. ההכנסות של הארנונה הסתכמו ב-20.8 מיליון ש"ח, ההנחות שניתנו הסתכמו על 4.5. אני מזכירה לכם שמדובר ברבעון ראשון וזה רק תחילת הביצוע של השנה, ולכן ברבעון הזה שחודש מרץ היה חודש מלחמה והרשות עבדה במתכונת של חירום, נרשם קיטון זמני של 660
ש"ח, שאנחנו כבר ראינו באפריל שקיטון זה הצטמצם. המענקים של משרד הפנים ברבעון הראשון, אנחנו רואים שבמענק איזון שתוקצב על 29.7 מיליון, מתוכו 7.4 מיליון, מתוכו 9.6 מיליון התקבל, כאשר שיפוי תיקון עיוותים, קרן לצמצום פערים ומעבר בגין מעבר לפנסיה צוברת עדיין לא התקבל ברבעון הראשון. אלה בדרך כלל מענקים שאנחנו מקבלים אותם ברבעון האחרון. לגבי הממצאים העיקריים לגבי האגפים, החינוך, השתתפות העירייה היא 4.6 מיליון ש"ח, חריגה של 847 מיליון ש"ח, מתוך סכום זה 317 הם בעצם שכר. חינוך בלתי פורמלי, בחינוך בלתי פורמלי יש בעצם תנודתיות לאורך השנה ולכן הביצוע ברבעון ראשון אינו משקף. תקציב האגף עומד על 3.7 מיליון, בהוצאות 1.4 מיליון, 3.7 מיליון בהוצאות ו1.4 מיליון בהכנסות. מנהל רווחה כפי שאתם יודעים, השימוש בהוצאות וההכנסות שהן נגזרת של ההוצאות הן כתוצאה מצורך. התקציב, ההכנסות 6.6 מיליון, הוצאות 8.2 מיליון, השתתפות העירייה 1.6 מיליון. השינוי הוא בעצם זניח של 94 ש"ח, זה גם כן תחילת השנה ואנחנו מקווים שלא נראה איזושהי השפעות כתוצאה מהמלחמה לאורך השנה. מנהל כללי קיים גידול של 116 ש"ח ביחס לתקציב, ומנהל שפע תקציב ההכנסות הוא 800 והוצאות הוא 7.5 מיליון, השתתפות העירייה 6.7. בסקירה ששלחתי לכם פירוט על שפע, על הוצאות המרכזיות שלהם. לגבי ההוצאות והכנסות מימון, הוצאות המימון הסתכמו ב-267,000 ש"ח, כמעט בהתאם לתכנון המתוכנן, בעוד שההכנסות הסתכמו ב-717,000 ש"ח, שההכנסה היא תהיה פחות או יותר ברמה שנתית. לגבי תחום השכר, אני לא ארחיב, אני אגיד רק בכמה משפטים. התקציב השנתי כפי שאמרתי עומד על 101 מיליון ש"ח, התקציב הוא נטו כולל החזרים מביטוח לאומי. השנתיים האחרונות מאופיינות במבנה שכר כזה שכל משרתי המילואים בעצם אנחנו מקבלים בגינם החזרים מביטוח לאומי. מצד אחד הרשות משלמת את ההוצאה ומצד שני בגין משרתי המילואים אנחנו מקבלים, כך שיש לנו שני התאמות. בדוח 66 אנחנו רואים את השכר בעצם כפי שהעירייה משלמת אותו וכפי שהוא מופיע, בעוד שבדוחות שכר אנחנו רואים את זה בניכוי ההחזרים שאנחנו מקבלים מביטוח לאומי. ברבעון הזה אנחנו רואים שהשכר עמד על 24.8, כאשר ההחזרים נכון לעכשיו מביטוח לאומי הוא 132,000 ש"ח. זאת אומרת שהסך הכל השתתפות העירייה בשכר עומדת על 24.7 מיליון ש"ח. גם בארנונה מקודם הרחבתי ויש לכם את הטבלה, אנחנו רואים שהגבייה השוטפת עומדת על 76% ביחס ל-77 שנה שעברה. כפי שאמרתי לכם, חודש מרץ זה חודש העירייה לא עבדה, גם מחלקת הגבייה עבדה במתכונת מצומצמת ולכן פערים אלה אנחנו רואים תיקון שלהם ברבעון השני. הכנסתי גם טבלה של התקציב הבלתי רגיל כדי שתראו איך ההכנסות וההוצאות מתנהלות, כאשר כמובן שבתקציב הבלתי רגיל זה נכון לנקודת זמן של ה-31/3 כי כל הזמן יש תנועות גם של דיווחים וגם גם הכנסות שמתקבלות. לסיכום אנחנו רואים שנתוני הרבעון הראשון לשנת 26 מעידים על המשך ניהול תקין ואחראי של פעילות עיריית מעלות תרשיחא תוך שמירה על רציפות השירותים העירוניים והתאמת הפעילות לאתגרים הכלכליים והביטחוניים בתקופה הזו. הרשות ממשיכה לפעול לחיזוק ההכנסות העצמאיות באמצעות שיפור מערך הגבייה, מיצוי זכויות ותקציבים ממשלתיים והרחבת בסיס ההכנסות. במקביל מתקיימת בקרה תקציבית שוטפת על כלל תחומי הפעילות בדגש על ניהול הוצאות השכר והוצאות התפעול. יש להביא בחשבון כי נתוני הרבעון הראשון הושפעו בחלקם מהמצב הביטחוני
במהלך חודש מרץ העירייה כפי שאמרתי פעלה במתכונת חירום. לפיכך מוקדם בשלב זה לגבש מסקנות באשר לתוצאות השנתיות, אולם הנתונים מצביעים על המשך התנהלות פיננסית מבוקרת ועל מחויבות הרשות לשמירה על יציבות התקציבית לאורך שנת 26. דלית, תודה רבה על הסקירה המרשימה. אני רוצה מפה, שנייה בבקשה, אלברט אנדרס לא יכול להגיע, הוא נאחל הרבה בריאות, הוא מאחל לכולם בהצלחה גדולה. בבקשה, התייחסות שלך. טוב, מעיון בנתונים, למעשה אנחנו הצגנו בפנינו דוח עם גירעון לכאורה זניח של מיליון שקלים ביחס להיקף תקציבי של 226 מיליון, אבל כשמעמיקים בנתונים יש פה מספר נקודות מאוד משמעותיות שמציגות רשות עם קושי תקציבי עצום. אנחנו מדברים מעבר למיליון גירעון לרבעון על 2 מיליון שקלים של משרד הפנים שמוצגים מעבר ליחסיות ואין בגינם אישור ביחס השנתי. אנחנו מדברים על 1 מיליון שקלים בערך חוסר בשכר שהוא זמני ולא אמור להיות בבסיס תקציב אמיתי בגלל חוסר אילוש של משרות כל כך משמעותיות כמו ראש מינהל שפע, סגן גזבר, קב"ט שלאחרונה אויש. בנוסף התקציב כולל את ה7 מיליון שהם סוגרים שעוברים, קב"טי, חוסר אילוש קב"ט, זה לא משנה מי נכנס, ו7 מיליון שקלים שלמעשה נלקחים כתוצאה מתקציבים ייחודיים שהרשות יכלה לתת אותם כשיפור לתושבים והופכים להיות חלק מתקציב שוטף. זה אומר שאנחנו מסתכלים על בסיס תקציב, בתקציב הזה גלום יותר מ10 מיליון שקלים גירעון שנתי שבלא חוסר יישום הוצאות שנדרשות פה. כולם מבינים את המשמעות של ראש מינהל שפע שהיה צריך להיות מזמן. אני הייתי בכספים, אז עדיף שכל פעם, אל תפריע לי עכשיו. אני מדברת בבקשה, אחד מהדברים, כל מי שנמצא פה בטוח שאני לא מדברת שטויות. אז תושבים יקרים, אני באה ואומרת לכולם ולך כהנהלתך, תפסיק לעשות הצגה כל פעם, תתנהל ענייני. אני מדברת על נתונים, אני לא אסיים, יש לו כמה דקות יפות, אני יכולה לייצר אותם, יש לו כמה דקות. והנה יש לך לזכות הדיבור של שיים, אני רוצה, אז אתה לא תעצר אותי. תפסיק להתנהל בצורה כל כך לא רצינית, כל כך לא מכבדת. הדיון במליאה לא מתאפשר כדיון ענייני, שהמטרה פה שיהיה שיח פורה, שאתה תפתח את הראש ואני לא אסיים, שאתה תקשיב, והעיר מציגה פה, העיר מציגה פה קושי עצום תקציבי. אני מברכת שאחרי שנה שאני מציפה על בעיות חמורות בחינוך, העירייה החליטה לקחת משרד ולבדוק את היקפי ההכנסות כי היו פה פערים עצומים, ואנחנו עוד נקבל חד משמעית, ואנחנו עוד נקבל את התוצאות של הדוח הזה. אתם מוזמנים להסתכל שנה אחורה שאומרים לי אין בעיות בחינוך, אז אנחנו נראה את הדברים. עוד מישהו בבקשה, חברים מי בעד, רגע שנייה לפני, אני חייב לומר, תמתיני בבקשה, אני חייב לומר שהעירייה, אנחנו תקציב שלישי, 2 תקציבים שהם מדהימים, שום גירעון, כמו שצריך, וגם השנה הזאת אנחנו נצא מאוזנים עם הרבה מאוד פרויקטים, הרבה מאוד עשייה, הרבה מאוד כיף למען התושבים, ותלמדו לפרגן. חברים, מי בעד? מי נגד? 3 נגד, 1 יצא לרשום לפרוטוקול, כל השאר בעד, הנושא עבר, בבקשה. נושא מספר 9, אישור הנחה בארנונה עבור מקבלי גמלת עירית. אנחנו הבאנו את זה לוועדת כספים לאישור ואנחנו מביאים את זה גם לכאן. אנחנו רוצים להביא את האישור של גמלת ילד נכה. מה שהתקנה אומרת שלפעמים עד היום נתנו בגין ילד אחד
עמד 33%. היום אנחנו רוצים להגדיל את זה לכמות של עד 66%, כאשר מדובר בילדים שהם לא עד גיל 18. חברים, סליחה, חברים, מאוד קשה לדבר ולקרוא תוך כדי שאנשים אחרים מדברים. בבקשה, יש לנו עוד 10 דקות. גם תעזרו בסבלנות. גמלת ילד נכה לא מדברת רק על ילדים שהם עד גיל 21, אלא מדברים על אותם ילדים שגדלים בבית של ההורים, לא בית שלהם פרטי, ובאותה יחידת דיור שהם מתגוררים הם יהיו זכאים להנחה של עד 66%. מה עם ילד שלישי? סליחה, ילד נכה שלישי הוא מקבל, רגע, 90%? לא. למה לא? אבל החוק מאפשר, למה לא? החוק מאפשר, מה שקורה... יש לנו מעטים כאלה. אתה תקבל את זכות הדיבור שלך ותוכל להגיד את מה שאתה חושב. במעלות תרשיחא, בבקשה, סליחה, סליחה בבקשה, אני מבקש ממך אליך, חברים, סליחה, מי בעד? מי נגד? בעד? אתה בעד? וואלה, אתה בעד ואתה מתלונן. הלאה, בבקשה, נושא הבא. אפשר יותר, אתה לא מבין. אפשר לעשות יותר. נושא הבא, בבקשה, נושא הבא, וזאת בשורה חשובה למשפחה שיש לה יותר מילד נכה אחד. זה הדבר מאוד חשובה שצריכים לעלות. תמשיך בבקשה. אבל אתה יכול לעשות יותר, מוטי, למה לא נותנים את המקסימום? למה לא נותנים את המקסימום? מה עדיף לעשות? בבקשה, אתם רוצים לצאת מכם לצחוק, תכבדו את הישיבה. תכבדו את הישיבה. בבקשה. זה את המקסימום שקבוע בחוק. בבקשה. תלמד להקשיב. אישור תב"רים. אנחנו נשאיר את התב"רים הבאים. 414,650 ש"ח משרד התרבות והספורט, אנדלוסי, 30,000 נגישות פרטנית, משרד החינוך, עוד 30,000 נגישות משרד החינוך, עוד 26,000 נגישות פרטנית גם בהמונים משרד החינוך, 135,000 שקלים פסטיבל תואמים תרבות, משרד התרבות והספורט, 215,000 ש"ח פסטיבל בגליל שכני משרד התרבות והספורט, 59,000 ש"ח פעימות פיס, מפעל הפיס, ו-110,000 ש"ח מועצת מפעל הפיס, בגליל 26, סך הכל תב"רים בסכום של 1,020,000 שקלים. חברים, מי בעד? פה אחד, נושא הבא. נושא האחרון על סדר היום, הצעה לסדר יום שהוגשה על ידי חברת מועצת עיר, הגברת הילה בן אבו, בבקשה. טוב, אני אנסה להסביר, אני אפתח, אבל חשוב לי שבאמת התושבים וגם החברים וכל מי שנמצא פה יבין את ההצעה הזו ואת מהותה. אז תחילה אני אפתח שצר לי שאנחנו דנים בהצעה לסדר יום שהמליאה הקודמת כבר מקבלת החלטה שסותרת את היכולת לקבל את המלצתי ואת הצעתי לסדר יום. אציין שבעצם משרד הפנים, משרד המשפטים, יש את תקנות ההסדרים, ואחת מסוגי התקנות היא תקנות לפי מבחן הכנסה, כאשר כל תושב שיש הכנסה נמוכה בהתאם להגדרות בחוק יכול להגיש בקשה בצירוף תלושים, והחוק מאפשר לו לקבל הנחה בהתאם לטבלה שנקבעה בחוק, כאשר סכומי הטבלה של הבדיקה נקבעו בחוק בצורה מפורשת, אחוזי ההנחה צוינו כאחוזים מקסימליים למתן. אני חייב לציין שאין סתירה בין ההצעה שלך הנוכחית שמדברת ככל הנראה מההצעה שלך על שנת 26 לבין אישור צו ארנונה לשנת 27. אני דיברתי על 27, אני ברור של 27, אני לא יכולה ההצעה עצמה לא דיברת על 27. אי אפשר לאמץ משהו ללא חוק ההסדרים יכול להיות מצוין. אנחנו היום אישרנו את צו 2027, זה אומר גזרנו כבר את דין 2027. אני רוצה רק להמשיך את ההתייחסות, ולמעשה עד לפני 3 שנים העירייה, כמו רוב הרשויות באזור, אימצה את מירב התקנות. בשנה האחרונה של הקדנציה של ראש העיר הקודם הפחיתו את המקסימליות שתושבים יכולים לקבל. הציפייה הברורה מצידי הייתה
שכשראש העיר ייכנס זה דבר כל כך טריוויאלי שישונה בשלב המיידי. זו שנה שנייה שאני מעלה את הנושא הזה. אנחנו מדברים על מאות משפחות שיכולות לקבל קצת יותר. אני רוצה להתייחס למה שנאמר פה על ידי הגזברית ואשמח, את לא חייבת לענות עכשיו אבל שתעשי את הבדיקה. אני ציינתי בכל הישיבות שאני לא יודעת לראות את הנתון המדויק, אבל זה לכל היותר 500,000 שקלים. ביקשתי כבר במשך שבועיים לקבל את הנתונים. היום הגזברית לפרוטוקול התייחסה לכל לפחות 1.3 מיליון ש"ח. בדוח כספי תשמעו טוב, 2024, כי זה הדוח האחרון המבוקר, מתוך היקף הנחות כולל של למעלה מ10 מיליון, היקף ההנחות השנתי של מבחן הכנסה הוא 660,000 כל ההנחות בגין מבחן ההכנסה. גם אם המשמעות היא הכפלה, שימו לב מה שאני אומרת, לא להגדיל ב-20%, להכפיל, זה היה גדל ב-600,000. אז הטעות הזאת, סליחה אני מדברת, הטעות הזאת היא הטעיה חמורה. עצם העובדה היא טעות חמורה ואני אשמח שתעשי את הבדיקה ותתייחסי אליה. וכמו שאמרתי, אני עוד ככל הנראה הגזמתי אפילו עם 500,000 שקלים, וזה להערכתי 250,000 שקלים. אני מבטיחה אותך גם לתבוע אותי אם אני מטעה את הציבור, ואני אתבע את העירייה על ההטעיה. וציבור יקר 250 משפחות, שבסוף 2024, וככל הנראה ב-25 זה גדל, כי לצערנו המצב המדיני הכללי והמצב של תושבי קו העימות החמיר ונתוני האבטלה החמירו, אז ככל הנראה שמעל 300 משפחות היו זוכות לעוד כמה מאות שקלים, לעוד 1,000 שקלים הנחה, ואנחנו חברי מועצת העיר לא אפשרנו להם את הדבר הזה. חמור, מביש. את מטעה את התושבים, זה דבר ראשון. דבר שני, תלמדי את העובדות ואני מזמין אותך לגזברית נתתי את הנקודות. בבקשה, תעמידי אותה על מקומה. מה שאתם מתייחסים אולי ל500,000 זה רק מה שמגיע לוועדת הנחות. זה מה שבהצעה לסדר היום שלי. בבקשה. מי על זה מדבר? אני בערך חותמת על 17 או 18 קלסרים של הנחות שבכלל לא מגיעות לוועדת הנחות, ואנחנו מחשבים את ההנחות לפי טבלת ההנחות. אז את לא יכולה להסתכל על הפסיק הקטן אלא על כל הקלסר, וזה לא קלסר אחד, זה 17 קלסרים, ולכן לא מדובר ב500,000 אלא מדובר מעל 6 מיליון, כי אם את משנה לכולם, את לא משנה רק למי שמגיע לוועדת הנחות, ולכן הבסיס ההנחה שלך הוא מוטה והוא לא נכון. יפה, תקשיבי. לפרוטוקול, ועדת הנחות עוד 60 מיליון. אזרח ותיק, ההנחה הכי גבוהה אזרח ותיק 4 מיליון. בגלל ציון מיליון. כל הפטורים, גם ועדת הנחות היא בשנה 60,000. תחזרי מה שתראי בפירוט. חברים, אנחנו לא מקבלים את ההצעה בשלב זה, מאחר שהצעות שהנחות נוספות תוך 17 קלסרים מגיע רק אחד. תקראי את הדוח הכספי הגזברי והתחזרי ואני אדרוש תשובה, והתשובה הזאת תפורסם כמה היקף ההנחות השנתי הנוגע להנחות. לא סיימתי את דברים, תושבים יקרים, זו התנהלות מליאת מועצת העיר, מעלות תרשיחא, אין שיח ענייני, אין כבוד, אין רצון לנסות לשפר דברים, הכל הצגה אחת גדולה. הצעה לסדר היום שלך נוספה לסדר היום, אנחנו לא מקבלים את ההצעה בשלב זה מאחר שהנחות נוספות יצריכו להגדיל את הארנונה לתושבים מאות אלפי שקלים בוודאות חוזרת על אמירתי, עד מאות אלפי שקלים בשנה. כלומר אחד בערך של ביצוע ל250 משפחות לאשר את ההצעה לסדר-היום. ההצעה מבוטלת, תודה רבה. הישיבה ננעלה, בהצלחה לכולם.